לא ברצון, אני רוצה לספר היום, שיום שמחה לספר על השואה. אבל מאחר והייתי שם, אז ביקשתם שאני אעביר לכם כמה דברים. מסע לשואה שהייתי עם כל הקבוצת הילדים. אחרי שנתקלים בסיפור הזה, קשה לקלוט. הילדים לא קלטו ולא קולטים מה שקרה. אספר לכם כמה מקרים רק ממני שהעברתי לילדים. ברגע שהגעתי למחנה ריכוז, אם ראיתם את הכניסה הזו של הרכבות, יש לי גם את הסמל הזה של בירקנאו, שכל הרכבות נכנסו, זה המסע האחרון של כמה ימים שהיינו בתוך הרכבות האלו, שלקחו אותנו ברכבות, ברכבת כזו נכנסו לפחות רכבת של מסע, הכניסו איזה 100 איש ללא שום אמצעים, לא מקום לישון ולא מקום לא לאוכל ולא שתייה, גם שירותים איזה דלי היה, המצב היה קשה מאוד. הרכבת נסעה כמה ימים עד שהגענו למחנה ריכוז. מחנה ריכוז, כשהגענו, הורידו את כולם, הורידו מהרכבת והעמידו נשים לבד וגברים לבד ועשו סלקציה. בן כמה היית? בן 14. בסלקציה הזו הסתכלו מי יכול, כל המגמה של הגרמנים היה כדי לקחת אנשים לעבודה. מי שיכול לעבוד עובד ומי שלא בקרמטורי. מובן כשנכנסנו ראינו ערובות, איזה 5 ערובות, הרבה ערובות ראינו. אף אחד לא תיאר לעצמו שהערובות האלו זה קרמטורי. חשבנו שזה בתי חרושת. וכשעשו את הסלקציה, אחרי שמנגלה הוציא אותי מהשורה, ועמדתי שם והסתכלתי, אנשים רצו ללכת לקרמטוריום, פחדו ללכת לעבודה, מובן. היה אחד שהיה לו איזה משהו ברגליים, אני זוכר את זה, הוא הראה ללכת. עמדתי שם והסתכלתי. לא ידעתי מה קורה פה. פתאום אני לבד. לקחו אותנו אחר כך לתת את המספר. המספר הזה ניתן לכל אחד. מי שנכנס למחנה ריכוז, הוא לא היה בן אדם, הוא היה מספר. לפי המספר הזה הייתי עובר גם ממחנה למחנה והייתי מודיע לאס-אס שמספר אב 25-20 עובר. חזרתי, הייתי צריך להודיע. אחרי שקיבלתי את המספר לי היה מספר שלי זה A25-20. למה זה A? זה מספר, זה 100,000. לא יכלו להמשיך לכתוב את כל המספרים, אז הפכו את זה יש A ובגה. קודם הלכו לעשות את המספר לאח שלי, ולא ידעתי. לא ידעתי מה עושים שם. הלכתי להתערב. מנה הראשונה קיבלתי סטירה שהשכיבו אותי על הרצפה. אחרי שעשו את המספר,
היינו צריכים ללכת להתקלח. פחדנו להיכנס למקלחת שזה לא ירד, שיצטרכו עוד פעם לעשות את זה. אחרי שעברנו את החיטוי, מאחר ואנחנו אטומים, אז החזירו לנו את הבגדים, את השערות לא הורידו לנו. שקט. לא אכנס כרגע בקשר למנגלה, בשביל הוא היה צריך לעשות ניסיונות ולדעת את הגנים של התאומים. הכניסו אותה, באתי למקום, באתי למחנה של הבית חולים, שם היו תאומים. נכנסתי לבלוק, ופתאום אני עומד, ילד בן 14, לבד בלי הורים, בלי שום דבר. אז פרצתי בבכי. פתאום התעוררתי, בכי, מה זה קורה? קשה לתאר שילד שגודל בבית ופתאום הוא לבד. אין לו, לא יודע איך להתמודד עם זה. אז בוא אליי. היו שם תאומים שכבר היו לפני זה, אז באו והרגיעו אותנו. אותו דבר אחר כך אני הייתי עושה, כל פעם היו מביאים תאומים והביאו ילדים אפילו יותר קטנים. אותו דבר, כל ילד שהיה נכנס לבלוק, פתאום הוא פרץ בבכי. אנחנו גם בבלוק שהייתי מהתאומים נוכחתי לדעת גם מה זה הערובות האלו, שזה לא בתי חרושת, שזה ממש מהשרפות ששורפים שם אנשים. המחנה שלנו היה כל כך קרוב שבלילות שהביאו את הטרנספורטים של ההונגרים, שזה היה מלא אחד אחרי השני, לא היה להם זמן להכניס את האנשים לגז. אז זרקו אנשים חיים בתוך ערימה של אש וירו בהם. מובן, בן אדם שיורים בו לא מת מיד. שמענו עד אלינו את הצעקות. כולכם הייתם ילדים, צביקה? לא. רז, תעזבי את זה בבקשה. רז. זה הראשון. איפה? רז. תאומים? רז, להסתכל. ללכת לשבת. רז. לכי תשבי. או היו גם מבוגרים? היו מבוגרים גם כן. היו שם לא רק תאומים, היו גם גמדים שהיו איתנו ביחד. יכול להגיד למזלי שאחר כך לקחו 10 תאומים והעבירו אותנו למחנה של העבודה. למה אני אומר למזלי? כי הניסיונות שמנגלה עשה, הוא עשה הרבה ניסיונות שאני לא אדבר עליהם כרגע. וככה אני הייתי רק נוסע לבדיקה אצלו,
מנגל היה רופא שהוא היה עושה את הסלקציות והוא היה אחראי רק על אנשים. הייתי רואה איך שהוא עושה סלקציה אצל אנשים גם. היה פוגש אותי, היה שואל אותי איך אני מרגיש. היינו באים אליו, היה שואל אם אכלנו והכל. במחנה של עבודה אחר כך עבדתי, שם יצאתי לעבודה ועבדתי עם עגלה. עגלה גדולה, קבוצה של ילדים היינו דוחפים את זה ועוברים ממחנה למחנה ומוצאים את הזבל וזורקים אותו. נכנסתי גם למשרפה, לקרמטוריום. בקרמטוריום נכנסתי וראיתי איך עובדים שם. היו מכניסים את האנשים לתוך מקלחת אחרי שמתפשטים ונכנסים בפנים. בבירקנאו יש גם סלקציה שעשו עוד פעם לפני זה, אבל לא ניתקע בזה. נכנסו למקלחת, דרך הרובה זרקו את הגז ובתוך כמה דקות היו אנשים מתים. לא בקלות, כי למות עם גז זה מין חניקה. היו מוצאים את האנשים שנחנקים ונאבקים, אבל זה לא לקח הרבה זמן. באחד המקרים באתי להיכנס ולא נתנו לי להיכנס. השער היה סגור. באו שני משאיות של אנשים. האנשים האלו היו מוזלמנים. מה זה מוזלמנים? זה אנשים ללא בשר כבר, חלשים. אחרי שהיו בעבודה, לא יכלו לעבוד, הביאו אותם למשרפה. נכנסו בפנים המשאיות, חיכינו. אחרי שהמשאיות האלו יצאו, חיכינו עוד קצת ואחר כך נכנסנו. מה אני אגיד לכם? ראיתי את האנשים כבר בתוך התנור ששרפים אותם. אחרי ששרפו את האנשים, הוציאו את האפר וסיננו אותו במסננת על מנת למצוא את העצמות שלא נשרפו. אם לקחו את העצמות וגם שברו אותם לאבק, אחרי שגמרו את זה לקחו וזרקו את זה לנהר. הגרמנים דאגו לא להשאיר סימנים. יש עוד הרבה דברים שיכול לספר לכם. אני חושב שזה די כבד, ואני חושב שזה יספיק להיום. אם רוצים לשאול רק משהו, אז אני אענה לכם, אבל לא הרבה, כי יש עוד הרבה לדבר. זיגי היה איתך כל הזמן? כן. איך היה המפגש? עד לפני השחרור. אני נשארתי, אני הייתי במחנה של עבודה וקיבלתי על הברפלק, זה דלקת של שערות, דלקת של שערות שמקבלים מגילוח לפעמים, וזה מה זה קורה? זה ריקבון.
וזה מסוכן, זה אפשר, זה עובר. מדבק? כן, מדבק. אז לקחו אותי והכניסו אותי לבית חולים, ושמה, אחד והייתי תאום, רופא באופן מיוחד טיפל בי. עם פינצט היה מוציא לי את השערות הרקובות כדי שהיתר השערות, גם משחה, היה משחה כזאת צהובה שנתנו, אבל יחד עם זאת, ככה הוא ריפא אותי. ככה שאני נשארתי, וזיגי המשיך, בהתחלה הוציאו את האנשים, הם לא רצו לוותר, אם כל זה החזית התקרב, הם לא רצו לוותר על אנשים. לקחו אותם לגרמניה. אני נשארתי שם. אז זיגי נסע בטרנספורט לגרמניה ואתה נשארת? אני נשארתי שם, אז גם פה, אם תרצי לספר עוד כמה דברים. ספר על הרוסים. אבא, הייתי רוצה שתבוא קצת לספר על העלייה לארץ כבר, ואחר כך תספר על הרוסים ואחרי זה על הארץ, זה בדיוק יוצא ככה, אחרי שבאו הרוסים. תספר על העלייה לארץ. רגע, אני אספר כבר עד השחרור משם. כן, השחרור, אחרי שהם פתאום הגרמנים לקחו את האנשים והשאירו אותנו לבד. השאירו אותנו שם בבירקנו לבד. הלכנו עד למחנה של האס-אס, לקחנו אוכל, מצאתי גם בירה לשתות. היו גם רוסים, לא רק רוסים, היו גם גרמנים ופולנים שנידונו לתקופת מאסר, בת פשיעה או בת מה. הבלוק, האחראי לבלוק שהייתי במחנה עבודה היה גרמני, אבל גם על זה יש סיפורים הרבה. אחרי פתאום הרוסים האלו מצאו נשק והתחילו לירות. פתאום אחרי כמה ימים הגרמנים חזרו, תפסו את הרוסים האלו, שמו אותם בתוך התלה וירו בהם. אחרי שירו בהם, לפנות ערב, הוציאו את כל היהודים החוצה. זה היה לפנות ערב, התחיל להחשיד. והתחלנו ללכת לכיוון מבירקנו לאושוויץ. בירקנו זה אושוויץ, היום זה נקרא מספר 2 וזה 1. מי שיכול ללכת הלך, מי שלא יכול היה ללכת ירו בו וזרקו אותו הצידה. באמצע הדרך פתאום הם האופנועים האלו עם הסירה באו ואספו את הגרמנים והסתלקו, עזבו אותנו בדרך. אנחנו בלילה לא היה לנו מה לעשות, הלכנו עד למחנה של אושוויץ. הגענו לפנות בוקר, הסתובבנו קצת, יצאתי החוצה, זה היה בחודש ינואר, שלג היה. יצאתי החוצה וראיתי פתאום צלילים לבנים מתקרבים. זה הרוסים שבאו עם סקי. אנחנו עד היום חישבנו אותם למלאכים שבאו לדגום. אחרי שהשתחררתי משם אני אלך יותר מהר. עברתי גם ברגל את פולין. זה לא היה גם פשוט. הלכנו ימים, תפסנו טרמפים, היינו מרימים בקבוק שתייה להראות לרוסים שזה וודקה שיצרו ויקחו אותם. הגעתי
עד לאוסטריה, לא, עד לסלובקיה. מקום הראשון שנכנסתי אחרי שעברתי את הגבול, נכנסתי לעיקרים של סלובקים. המקום החם הראשון שהיה לי אחרי שהייתי. מה הם עשו? היה להם שמיכות של זה, עשו לנו מיטות והביאו לנו אוכל חום, אוכל של הפרות, אוכל של הבית. זה הפעם הראשונה שהרגשתי חום של בית. המשכתי אחר כך ללכת והגעתי למרכז לסלובקיה, ושם היו גדודים של סבובודה. ומה? של סבובודה, זה גנרל סבובודה, שהוא גייס מתנדבים יהודים, גדודים שהתנדבו להילחם נגד הנאצים. מובן שלא ידעתי, אחר כך נודע לי שאח שלי הגדול, שהוא לא היה במחנה ריכוז, ברח ממחנה עבודה והיה בזה. איתו נפגשתי בחזית, ממש בחזית איתו הראשון. אחר כך המשכתי עם הצבא, ובפראג נפגשנו כל המשפחה. אז קודם פגשת את ג'ינג'י ואחר כך את זיקי אחר כך? בבקשה? קודם פגשת את ג'ינג'י? זה הראשון שפגשתי. אמא ואחותי הגיעו לפראג והם עזבו את פראג ונסעו להונגריה. אחר כך הם חזרו. אנחנו נפגשנו שם בפראג את זיגי, חיפשתי, לא מצאתי אותו. הייתי הולך כל יום בפראג לתחנת רכבת, ששם היו חוזרים ילדים וחוזרים אנשים. מצאתי אותו חצי שנה, שהוא המשיך במחנה ואני הייתי חופשי. היה הבדל הייתי יותר גדול ממנו עם ראש, אנחנו תמיד היינו אותו דבר. זה מראה התפתחות של ילד בגיל 14-15. המשכנו, אחר כך הייתי בסודטים, אחר כך עלינו ארצה, לא עלינו ארצה בלגלי, עברנו גבולות דרך הערים. באיזה שנה זה היה? 46.